ביי אבוש. ביי חמוד. לפני שנתיים אני ואבא שלי עברנו מנהריה לתל אביב. האמהות שלי נשארו בנהריה והתגרשו. היום אני נוסע לשם. לא, אני נראה, לא? היי. אז את זוכרת שבכיתה ד' או ה' אוקיי. אז היה בחירות למועצת תלמידים אני אמרתי לך שאם תכתבי אותי אני אכתוב אותך. אוקיי. ובסוף כתבתי את עצמי ואת גילית את זה ואת מאוד מאוד כעסת והיה לנו וי ואנחנו לא דיברנו איזה שבוע. באמת? אז רציתי לבקש ממך סליחה. אוקיי. אני סולחת. יש! אוקיי. אוקיי. ביי. אוקיי. אוקיי. ביי נלך. מה האמת, זה לא רק שאני אמרתי לך שאני אכתוב אותך וכתבתי את עצמי. את גילית? איך גילית? כי אמרתי את זה לכולם. ואז באמת? בסוף כולם כתבו אותי ואני אוי. כתבתי גם את עצמי. אוי. כן. זה רמאי. סתם, הכל טוב, זה היה לפני זה 6 אאוט. אאוט. אוקיי. במבה, מילקי. רציתי לבקש מכן סליחה שלא לקחתי אתכן לפארק הרצליה כמו שהבטחתי לכן. זהו, אני יודע שהתאכזבתן. ממש אוהב אתכן. אז רציתי לבקש סליחה שאני לא בא ביותר סופאשים ושלפעמים יש הרבה זמן שאנחנו לא רואים אחד את השני. מתן, אתה מפגר! לא בזה אשמתך שאתה לא מגיע כל סופאשים. לא, אבל שמעי. אני צריכה לבקש סליחה שאני לא באה יותר סופאשים. אנחנו יודעת. אז את זוכרת שממש אחרי שאבא ואני עברנו לתל אביב, לתלמה, אז היה לנו ריב ממש גדול בטלפון, איזה חודש אחרי, היה לנו ריב שאמרת שאת באה ולוקחת אותי חזרה, ואני ממש כעסתי עלייך, ובדיעבד אני ממש מתחרט על זה, כי אני ממש מרגיש שאני גרמתי לך להרגיש נטושה, ושלא הראיתי לך שגם לי קשה ושגם אני מתגעגע. אז רציתי לבקש על זה סליחה, ולהגיד לך שאני אוהב אותך. אני סומכת לך ואני אוהבת אותך. מה זה קיצ'ים? אני אוהב אותך. אני אוהב אותך המסך שלי. אי אפשר לכעוס עליך הרבה. תודה. אני יודע. למרות שלפעמים בא לי לרצות, אחר הרבה. אוקיי. את יכולה להכין לי קפה עכשיו? קפה קל? כן. ידעתי שיבוא ניצול בהמשך. היי, דמעת! ריגשתי אותך. חמוד שלי.
אתה כועס עליי? לא. בכלל לא. באמת? באמת. תקום? שלם עם הכל? בטוח? מתן עבר הרבה בשנה האחרונה. Walking Scott Street feeling like a stranger with an open heart, open container. אימוש, אני אוהב אותך הכי בעולם, ואני רציתי להגיד לך תודה, וכמה שאני מעריך את מה שאת עשית בשביל שאני אעבור לתלמה, ובשביל שאני אהיה במקום שטוב לי, גם אם זה רחוק ממך. ואני מעריך את זה ואני חושב על זה כל יום, ואני מרגיש שאני לא אומר לך את זה מספיק, אז אני אוהב אותך הכי בעולם. ילד מדהים שלי, כמה רגישות יש בך. ריגשת אותי מאוד. אני אוהבת אותך הכי בעולם. מעבר לאופק, אחרי הים, מעבר לגלקסיות וחזרה. אתה העולם שלי ואני שמחה שאתה מגשים את עצמך. תודה עליך, לב שלי. אני אוהבת אותך, הלב שלי, חיים שלי, זה הודעה. וואו, אוהבת אותך כל כך. Sister, I heard she got her degree, and I said that makes me feel old. You said, what does that make me? שלום. I asked you how it's playing drums. It's too much shit to carry. אז רציתי לבקש ממך סליחה. סליחה שאני החבר הכי טוב בעולם. נשאיר אותי ב10:30 בשביל החרא הזה. תורי נגיד עכשיו, אני צריך להתנצל על זה שאתה ירדת אותי בבוקר, שיש איתו לציפורניים עוד חצי שעה. נו, אז היית צריכה לקום בכל מקרה, מה את רוצה? לא! Please don't go! No! סליחה שאני החבר הטוב הכי טוב בעולם. לי. Will you marry me? לא!